שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי, 21 לאוקטובר 2016, שיבוא לנו שבת שלום, אמן ואמן, ירח בסרטן במרובה ליופיטר על הבוקר, אנחנו יכולים להיות קצת דורשניים מדי במה שאנחנו מבקשים מאחרים, בתוך מערכות יחסים ובכלל, לרצות קצת יותר מדי לעצמנו, אנחנו צריכים לשים לב לזה היום בבוקר. משולש לנפטון עושה אותנו... מאפשר לנו בעצם לדבר עם המוזות, מאפשר לנו להתחבר לטבע, מאפשר לנו להתחבר ליצירה ולאמנות ולרוח ולהשפעות מצוינות ליום שישי בבוקר. זה לא כל כך טוב לסידורים, אבל זה טוב בשביל ליהנות מהחיים מהצד היותר קליל ופחות יומיומי שלהם. יש זוויות יפות לדרקונים בצהריים, מה שאומר שזה יכול להיות צהריים ואחר צהריים, שאנחנו יכולים להגיע לרמות של סיפוק רגשי שהן גבוהות, וזה נהדר. אנחנו צריכים להיות טיפה פחות נוקשים, עם 150 לשבתאי, שאומר, צאו מהשגרה, תנסו קצת דברים חדשים, אל תהיו כל כך קשים עם עצמכם או עם אחרים, תאפשרו לעצמכם קצת גמישות היום אחר הצהריים, והטרנזיט המרכזי של היום, בערב, החל מהשעה 19, יש מולות למרס ופלוטו, זה כבר זמן הרבה יותר נפיץ, אנחנו עם ירח בסרטן, שגם כך הוא ירח דרמטי, יכולים להפוך להיות הרבה יותר מדי רגשניים, הרבה יותר מדי מובלים על ידי הדרמה הרגעית ולא על ידי ההיגיון הכולל, ואנחנו צריכים לשים לב לזה שכן, זה יכול לעורר קונפליקטים, זה יכול לעורר מחלוקות וזה יכול לעורר מריבות, ואנחנו לא רוצים סתם כאלה בחיים שלנו. זהו פחות או יותר להיום, אני מבקש שתעשו את הוויקנד הזה כיפי במיוחד עבורכם ועבור האנשים שמסביבכם, ואני רוצה להודות לכם שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.